אבל תחשוב על הילדים שלנו, מסכנים. הילדים שלכם הם מגן אנושי. קדימה, אחותם לתקוף! יחרב חדודה! קדימה צה"ל. ננצח. וואי, תן לי קושמרו. צחת מנהיל, דקלו. לא לבדל, קרקל. אנא להתבלבלה. מי גב הבא עכשיו? בוא נקרא לך מכוער. למכור, יא מניאק. וואי, כתוב בקר. מה נראה לך? אני צריך עם בשרים? קבלו קטע, אני מזכיע אותו. מה? The United States is a rave. מה? למה הם מקבלים סיוע הומניטרי? Don't. גם הבעל לא זכר, כיצד בנו בן זכר. איפה סינואר, הבן מוות? אני עובר אורח. שמאללה. עצור, סינואר! לברוח לדרום הרצועה. בואי נמיון. היי, דרכתי על קוד, הנה, אני אחמוק מכאן. שמאללה, מזל שימנתי ברקסים. רוורס. אין לך יותר לאן לברוח. אז מה אתה אומר, שנדבר על זה על סיגריה? המקום הזה דליק. אין כל החשש, אתה מבין, אני משתמש בוופורייזר. סיים, זה עושה מים בריאות. אז אולי נרגילה? יש לי טעם חדש, טעם דובדבן, יחליף לך את הפרצוף. תכין. אין בעיה, אתה מעדיף ראש פרי או שאני אכין לך את הגחל? פלסטין בחינם! כיפה ברזל! חנה להתבלבלה. חותם, חברים שלי, באתם לעזור לי. לעזור. שמעתי שנגמר לו לחוך. לחוך? אין לחוך, אין עזרה. לא, זה האמריקאים, הם גנבו לנו את הלחום. לא, לא, לא.